אבל מעבר לתנאים ספציפיים, יש גם שאלות יותר תיאורטיות וארוכות טווח, ובואו נחשוב רגע ביחד על איזשהו תסריט אפשרי. אני משדרג איזושהי שכונה, נגיד בונה שכונה מחדש, ואני בונה את כולה יפה ורחבה, וכל הבניינים וכל הדירות בשכונה שלי הן של 5 או 6 חדרים, דירות גדולות ורווחות. מי יבוא לגור בדירה כזאת? קודם כל האנשים שיש להם כסף לקנות 5 או 6 חדרים מאזור שבו בניתם, ובאמת מן הסתם משפחות, 2 ילדים, 3 ילדים, זו דירה גדולה. יכול להיות שכל כך הרבה משפחות וכל כך הרבה ילדים, אני אצטרך בערך 3 בתי ספר יסודיים בשביל לחנך את כל הילדים האלה. מה יקרה עוד 10 שנים, עוד 12 שנה, עוד 15 שנה? הרוב המוחלט של הילדים גדלו, בוא נניח שאין תחלופה של משפחות בתוך השכונה שלי, מספר הילדים בגיל בית ספר יסודי כרגע נמוך מאוד, ובמקום למלא 3 בתי ספר אני ממלא בקושי בית ספר אחד, ויש לי 2 בתי ספר שעומדים ריקים. מה קרה? בגלל התכנון ההומוגני מדי, רק דירות גדולות מאוד, רק משפחות עם ילדים, יצרתי עומס יתר על מוסדות חינוך בטווח הקצר, ושימוש חסר בטווח הארוך. בעצם לא ניצלתי כמו שצריך את התשתיות. איך פותרים את הבעיה הזאת? מתכננים באופן הטרוגני, בכל מיני צורות. עושים מה שנקרא עירוב שימושים. באותה שכונה בונים גם למגורים, דואגים שיש גם מסחר קטן ובינוני, מרכזים מסחריים, בתי קפה, סופרים, חנויות. אני בונה דירות בגדלים שונים, לאוכלוסיות שונות ומגוונות. גם צעירים וסקנים, גם משפחות גדולות ויחידים, גם לבעלי דירות, אולי גם לסוחרים, יש לנו פה אוניברסיטה, יש מכללות. אני זוכר שראיתי בתוכנית בניין העיר המקורית של רמת אביב הירוקה, בתחילת שנות ה-50 שרק בנו את האזור הזה לראשונה, כבר אז סימנו איפה יעמוד יום אחד בית האבות. וזה לדעתי תכנון יפה מאוד. ברור שבכל פתרון שאני רוצה להציג, אני רוצה לשפר את התנאים של התושבים, אני רוצה לשפר תשתיות, אולי להוסיף חדרים, מעליות לפעמים מוסיפים, וחייבים להתייחס בקונטקסט הזה למה שנקרא בנייה ירוקה וידידותית לסביבה. זה נושא שכבר מתקדם מאוד בכל העולם, וגם פה מתחילים אותו, וצריך להתקדם בו. איך אני בונה בניינים חדשים או תשתיות, ככה שאני חוסך במים, חוסך באנרגיה, איך אני מפנה פסולת כשאני בונה, ועוד הרבה נושאים אחרים. אי אפשר לדבר על המצגת הזאת ועל הנושא הזה בלי להתייחס לנושא של פינוי-בינוי. אז קודם כל, פינוי-בינוי מדבר על הריסה של שכונות קיימות, ובמקומן בנייה של שכונות צפופות יותר, עם תשתיות משופרות. יש המון שמועות על פינוי-בינוי בכל העיר וגם בעבר הירקון, ואיכשהו תמיד כשיש שמועה על פינוי-בינוי, זה הולך יחד עם מגדלים. ברחוב הזה וזה פה לידי רוצים לבנות 6 מגדלים בתוך רחוב קטן. אני כבר שמעתי על איפה שאני גר, שמישהו אומר, אני רוצה לבנות פה מגדלים במקום דבר אחר. יש איזו תחושה שהעסק פה הוא עסק טוב, והרבה אנשים מתחילים להיכנס ולהפיץ שמועות ולהחתים אנשים על כל הנושא הזה. צריך לזכור שהרבה אנשים שמתנגדים לפינוי-בינוי ככלי ולמגדלים בתור פתרון דיור, לא אומר שאותם אנשים בהכרח מתנגדים לבנייה לגובה. גם 10 קומות זה גובה, גם 12 קומות זה גובה, וכל עבר הירקון, כמו מקומות אחרים בתל אביב יפו, יש בהם כבר גובה כזה, וכמעט אין אף אחד שמתנגד לגבהים כאלה בצורה עקרונית. למגדלים של 20 ומשהו קומות זה כבר סיפור אחר. צריך לזכור שפינוי-בינוי מחזיק בתוכו רווח כספי מאוד גדול ליזם, ולכן זה ברור שיזמים באים ומציעים פתרונות שיכניסו להם כסף. אבל אני בתור מי שחשוב לו התכנון העירוני, צריך לשאול האם המניע הכלכלי בא על חשבון המניע התכנוני. לא תמיד פינוי-בינוי והפתרונות שיש בהם רווח כספי מאוד גדול, הם הפתרונות התכנוניים הנכונים. והפתרון התכנוני הוא בהחלט צריך להיות המקום הראשון שאני מתייחס אליו, ולא הפתרון הכלכלי. צריך לזכור שכשמדובר על הריסה, שכונות, בתים, מדובר על פסולת בניין, מדובר אולי על חקיקים שמתבזרים באזור, ויש השלכות סביבתיות על הנושא הזה, וצריך להתייחס אליהם. ולאחרונה היה גם כנס בנושא התחדשות עירונית,
ושר הפנים עצמו הגדיר את הפינוי בינוי בתור המוצא האחרון. זאת אומרת, צריך להתייחס ולחפש עוד פתרונות לפני שהולכים לפתרון הזה. אז איזה עוד פתרונות ורעיונות אלטרנטיביים אפשר למצוא? אז קודם כל פה בתמונה אפשר לראות בניין בפינת רחובות חיים לבנון וקלאוזנר. הבניין הזה שופץ בשנה האחרונה, הוסיפו לו חדר וחצי, הוסיפו מעלית, הוא נראה יפה מאוד עכשיו. הנה דוגמה לזה שאפשר גם להרחיב, כמו שעשו בהרבה מאוד מקומות, בעבר הירקון ובתל אביב, ולא חייבים בהכרח להרוס ולבנות. אז קודם כל, יש מה שנקרא תמ"א 38, זה אומר שאתה יכול להרחיב את הבניין שלך גם לרוחב, גם תוספת בנייה על הגג, אם אתה עושה את זה תוך כדי חיזוק נגד רעידות אדמה. ויש הרבה מקומות פה, לפחות לידי, ברמת אביב ירוקה, שעשו את זה. היו תוכניות הרחבה שונות ומשונות שנעשו במשך השנים בעיר, מה שנקרא תוכנית עין וג' לתוספת עליית גג ותוספת מרתף. כל מיני רעיונות שעשו בעבר ואפשר לעשות ולהמשיך. אני שמעתי לאחרונה על רעיון מאוד מעניין, בעקבות תוכניות הרחבה שדיברתי עליהם קודם, גם סיפרו פה על רמת אביב ירוקה, על מקרים שבהם יש דירה יחסית קטנה, ויש, בעקבות תוכנית הרחבה שהתבצעה בעבר, זכויות בנייה להרחבה לאותה דירה, נאמר עד 250 או 300 מטר רבוע. אפשר להרחיב. אלא מה? שהיום גרים במקום הזה, נאמר זוג גמלאים, ואין לו מה לעשות עם דירה של 300 מטר רבוע. אבל, אם היה אפשר להרחיב ל-300 מטר ולחלק לשתי דירות של 150 מטר, אולי אותו זוג היה עושה את זה, כי אפשר לעשות דירה נפרדת ולהזכיר אותה. אז זאת אפשרות להשתמש בזכויות הבנייה הקיימות ולצופף את האזור בלי זכויות הבנייה חדשות. זה רעיון מעניין ובהחלט צריך לבדוק אותו. נושא נוסף שקיים היום וצריך להמשיך איתו זה לקשור כל פרויקט פרטי לסביבה הציבורית שלו. יזמים שרוצים לקדם דברים פרטיים ולקבל הקלות, מחייבים אותם בפיתוח אזורי או מימון של איזה פארק או גינה או משהו שיקשר את הפרויקט החדש הזה לסביבה הציבורית שלו. וקיימים הגורמים המקצועיים, האנשים, המתכננים, שיכולים לשבת ולהציע עוד הרבה מאוד רעיונות, אני בטוח, ובהחלט אפשר להציע הצעות שונות ומשונות, ולא רק מגדלים כמו ששומעים את השמועות. בשביל זה הגורמים המקצועיים קיימים, וזה התפקיד שלהם. אז בואו נסכם ונאמר מה אנחנו דורשים. אז קודם כל, לעצור את כל התוכניות הנקודתיות, כל תוכניות הבנייה הנקודתיות שהן לא נגזרות ברורות של איזשהו תכנון אסטרטגי ואזורי. כל משהו, קטע רחוב או בניין מסוים, והוא לא תוצאה של חשיבה כוללת, פשוט לעצור. בכל תוכנית ובכל הצעה צריך לחשב גם התושבים שגרים באזור, גם התושבים שגרים סביב האזור, לשתף אותם ולפתוח את כל המידע האפשרי שיהיה שקוף וברור לכל מי שרוצה להתעניין בו. כאמור, לתכנן בצורה אסטרטגית, עיריית תל אביב התחילה כבר לעשות את זה, מה שנקרא תוכנית המתאר של תל אביב. זו חשיבה אסטרטגית על כל העיר, והם אמורים לרדת גם לרמה יותר נמוכה. וזה משהו שיקח עוד 3 או 4 שנים, הוא מאוד בהתחלה שלו. וחייבים להתייחס בנושאים האלה גם לרמה השכונתית. חייבים לוודא שהתשתיות מתאימות לפני שאתה רץ ומצופף את האזור. האם יש מספיק גני ילדים? ואם אין מספיק גני ילדים, אז אל תצופף. זה חייב לבוא בד בבד. ואפשר להשתמש בסקטור הפרטי, בתמריצים כלכליים, הם דברים טובים כשהם באים בתור כלי או בתור מנוף, הם לא המטרה של תכנון עירוני. ובואו נסכם ממש בתמונה מאוד מאוד יפה, שצילם בנצין קריגר, שנפטר לאחרונה, תושב רמת אביב ירוקה. הוא צילם את התמונה הזאת ב-1962, המרפסת בבית שלו, ברחוב פיכמן 2, ברמת אביב ירוקה, צופה אל צפון מזרח. מי שלא זיהה, אז העצים מצד שמאל הם קניון רמת אביב, יש את רחוב ברודצקי, רחוב חול, ומעבר לרחוב איינשטיין רואים שורה אחת של בתים, שמאחוריהם יש הרבה מאוד שטחים פתוחים, שאפשר לבנות שם הרבה מאוד בתים. זהו, אני אשמח לתגובות והצעות. מי שרוצה יכול גם לפנות לבלוג שלי וגם לראות עוד פרטים בחברה להגנת הטבע ולהסתכל על מערכת המפות של תל אביב ולמצוא שם הרבה מידע מאוד מאוד חשוב. תודה.